כשאדם רוצה לדעת אם השם יתברך יש לו תענוג מעבודתו. נכון? כמה תענך לתפילין? איך אני יכול לדעת אם השם שמח בי? הבחינה הוא על זה. אם אדם רואה שליבו בוער כאש, הוא מתלהב תמיד לעבוד אותו. כשאתה רואה לכלוך בבית, אתה שמח לסדר את הלכלוך. נקות. אתה כל הזמן מחפש איפה השם נמצא. את כל הזמן הלב שלך במחשבות, איך אני יכולה לעשות עוד מצוות? איך אני יכולה לשמח את השם? כשיש עזרה בבית, את רצה ראשונה. אומר הרב, ויש לו חשק ורצון בעבודת הבורא. מחפש את שלום. אתה מחפש לעשות שלום בבית, לא מחלוקת. לפעמים האישה עושה את הלך, הבאת מעבודה ככה גמור, כביש 6, פקקים, וואי! הגעת לבית, אתה רק תספה לה, נו, נחת. אני אתך, באת בזמן, בוא מתוק שלי, זרוק את ההשפעה. רק באתי עכשיו השפעה. אם אתה כזה, ואתה בוער לבור עולם, יש היום חתונה, תראו כמה אנשים לא פה, הם צדיקים כולם. כולם צדיקים. פה זה חתונה של מישהו מרמת השרון. כולם צדיקים! אבל איך אדם יכול לוותר על מי שאמר והיה עולם? אם תבקשנה ככסף, וכמת מונים תחפשנה, אז תבין, נראה את השם דעת אלוהים תמצא. אנשים מוכנים למכור אחים שלהם, משפחה שלהם על ירושות, 30 שנה לא מדברים איתם. מוחקים הורים בגלל שלא נתנו להם כסף. ואת הקדוש ברוך הוא, בגלל זה חתונה, אומר לך, שמה לא נעים לי מהחבר. ומה עם הקדוש ברוך הוא? אתה בשביל כסף מחקת אח 30 שנה. לא נעים. מה עם בורא עולם? תגיד לי, אני שואל לך, מה עם השם שנותן לך חיים? נתן לך בית, אישה, אמא, אבא, את בריאה. מה עם זה? זה נדבר אחר כך. אומר, בורא עולם, אם אתה רוצה להכיר אותי, אתה תרדוף אחר כמו שאתה רודף אחרי כסף. איך אנשים רודפים אחרי כסף, אה? וואי, וואי, וואי. איזה מלחמות יש בחוץ, רק על כסף, כסף. רבי נחמן ברסלב אומר שהתאווה הגדולה ביותר בעולם, תאוות ממון. תאוות ממון זה התאווה הכי קשה, אומר רבי נחמן. יותר מהכל. כותב חובות הלבבות, שמי שיש לו הרבה כסף, הוא נמצא במציאות של הניסיון הכי גדול הרי. אומר רבי לוי יצחק, אם אתה להוט, את קמה בבוקר ליטול ידיים, מה נעשה, יאללה, קר, קר היום, קר, מה הם קרים? בסדר, זה מצווה. אבל זה לא, השם לא מתענג מזה. ממה בורא עולם מתענג? כשאתה קם בבוקר, אתה לא מניח תפילין ככה, שם את התפילין, עונה לטלפון באמצע, אחי, אני באמצע תפילין. ואז אתה גם מעביר ערוצים בטלוויזיה. שם את התפילין של הראש, שמע ישראל, טינין טינין, שומע את הטלפון, מסתכל. חברה שלו, בגד ים. אז השם אלוקנו, זה תפילין הכי יקר. מה זה תפילין? אש, אתה אש, אש. אתה שם אותם כולך יותר. תגיד לי, מתקשרים אליך, אחי, יש שיעור תורה ב9, אתה בא? לא, אח שלי, יש לי כאבי בטן. אני עייף. טוב, 9 עבר. חבר אחר מתקשר אליו, דודי, מה אחי? אתה כבר כאילו בפיג'אמה, מה שנקרא. דודי, מה נשמע? טוב אח שלי, מה? תקשיב, השגנו את האולם ספורט. תודה, רשתות, אתה לא מאמין. איפה אתה? תבוא אליי לכאן, אז אמרו לי. מה קרה, הייתה עייף, קמך הבטן? לא, שיש כדור לא כואב הבטן. הוא רואה משחק כדורגל, רואה עם הפיצוחים והרדבול. איך שאשתו מסכנה, היא לא גם עושה את זה בכוונה, היא נקה. זוזי, זוזי, תסתכל ככה. עוד פעם תעברי לי באמצע המשחק, אוהב ואהבו, הוא אומר לה. רז, איך הוא להוט? אה? אוריאן, איך הוא להוט אחרי הכדור? סימו, איך הוא להוט, נכון? מה קרה לו? הוא אוהב את זה, אה? שאתה אומר לו תפילין, אומר לך בלי נדר הרב. אבל בורא עולם צועק מלמעלה, בני, אני אוהב אותך, ביתי, ביתי אהובה שלי. אני נותן לך, כל רגע אני מתפעל לך את הלב, את הריאות. אומר רבי לוי יצחק, אם אנחנו עושים מצוות, הן טובות, זה דור אחרון, זה מצוות. אבל זה לא תענוג לשם. זה לא תענוג לבורא עולם. אתה רוצה לתת לשם יתברך תענוג? תרוץ אחרי המצוות. אומר רבי לוי, ואם תרוץ אחרי המצוות, ותהיה אש, תראו מה כותב, מה מבטיח. אז בוודאי מוכח שהשם יתברך יש לו תענוג מעבודתו, ולכך מסייעים לו מן השמיים. בוא לה מסייע לך, מה הוא יעשה לך? שולחים לו מחשבות קדושות לתוך ליבו. פתאום יש לך רצונות להיות צנועה. אתה אוהב את זה כאילו להיות יפה כזאת, כל הזמן לייקים ועניינים, נכון? פתאום יש לך חשק, בוא נה, מה נשא? מה נשמונות האלה? מה גרם לה? מה קורה? אומר רבי לוי יצחק, בוא לה מסייע לך ולך,
בגלל כשאתה עושה את המצוות, אתה רץ.